שלום לכולם. אני מקווה ששומעים אותי. אני בכוונה שמתי אוזניות כדי שישמעו אותי קצת יותר חזק. אני אשמח לשמוע אם מישהו נמצא. שומעים אותי? ממי שיצטרף, אתם יכולים רק להגיד לי אם שומעים אותי בפניות? אפשר לשים קומנט. אני אחכה כמובן עוד 10 דקות שיצטרפו אנשים. יופי. אני אחכה עוד 10 דקות שיצטרפו אלינו עוד אנשים ואנחנו נתחיל. בינתיים אני מציעה להביא לכם דפים, צבעים שאתם אוהבים, לתת לכם ככה מבחר. תודה איזבלה. תלכו לאיזה פינה שלכם לשבת בה, שהיא ככה שקטה או מבודדת או מאיזושהי שעה, מקום שלכם לשבת שאתם אפילו יושבים שם אולי הרבה. החתולה פה מבסוטה. פתחתי לה את החלון, אז היא בשמש מתחרדנת קצת. נכון ללה? מה את רואה? קביש? לכל מי שלא מכיר אותי, אני שירן. אני גם אחזור על עצמי עוד קצת שיצטרפו עוד אנשים. עוד הפעם. קוראים לי שירן, אני ציירת חיפאית. בעברי התעסקתי קצת בנושא בריאות הנפש, וכמובן מציירת מגיל צעיר, לא באיזושהי ממסדיות, זאת אומרת לא למדתי באף מקום, עשיתי בגרות בזה אבל זה לא היה לימוד ציור, פשוט בגרות באמנות, כל מי שלמד אמנות בתיכון יודע שזה לא מלמדים שם איך לצייר. בוא נראה כבר מה השעה. יש לנו עוד זמן. תודה. לכל מי שיש שאלות, אפרופו, תכתבו את זה פה, ואני מדי פעם ככה יציד הקומנט, ונצא לנו שאלות. הסיבה שלא עשיתי את זה בזום, אלא אני עושה את זה בלייב, זה מכיוון שאני עם איזושהי הפרעת קשב, וקשה לי לעשות את זה, אם זה לפחות בטכנולוגי, זה קשה לי. אז ככה יותר קל לי, ותשאלו שאלות בכיף ואני אענה. נחכה עוד כמה דקות ואז נתחיל לדבר קצת על מה זה ציור אינטואיטיבי. רשמתי לי ככה כמה דברים בגלל הנטייה להתפזר, אז אני אגיד את מה שיש לי להגיד כדי ש ככה לפחות חלק מהאינפורמציה תעבור. לפעמים אנשים צריכים גם אינפורמציה ולאו דווקא רגש או חוויה, אלא ממש לדעת למה הם נכנסים, מה שנקרא. אז אני אסבר קצר מה זה אינטואיציה. אוקיי. טוב, אנחנו
אנחנו נתחיל במקסימום מי שיתרף יצטרף. אני רוצה לפתוח עם ספר שאני מאוד אוהבת, ספר הטאו. ספר הטאו, שזה בעצם ספר ש מי שתרגם זה ניסים המון. קלטו מה היה בפנים. אתם לא רואים. מדברים מהלב, מקשיבים מהלב, רואים מהלב, שומרים בלב. אני אקטיב את אחד השירים. שירים, הנגיגים שהוא ככה רשם. אני מתה על הספר הזה. יש, לו הייתה גם אתה, כל חיי הייתי הולך בדרך הראשית. היא גדולה, ישרה, רחבה, מישורית. איך החם חושש משבילים עקיפים, על דרכים צעיות ושבילים צעירים עדיפים, משום העלמנים. כשהארמון מפואר, אבל שדות העם יבשים, כשהעשירים לובשים יקר וזוללים מטעמים, בזמן שהעם רעב וחי בין קוצים, שלא יתפלאו העשירים אם יש גנבים ושודדים, גם זה במסגרת התאו. נכסים מיותרים משכיחים את החיוני. מתאים לתקופה, הייתי אומרת, מגניב להלאה. אוקיי, אז אני אספר קצת על עצמי, ממש בקצרה. גם אני אלי. קוראים לי שירן בן אהרון צוק, אני גרה בחיפה, אני ציירת. את הגלגול האחרון עשיתי ממש בשנה האחרונה, אחרי שנתיים של חיפושים. עבדתי בכל מיני עבודות, עד שהגעתי לזה. לפני כל העבודות עבדתי בתחום הרווחה, גם כמה שנים, בתחום בריאות הנפש בעיקר, והגעתי למצב שפשוט לא בא לי יותר את הממסדיות, ובא לי משהו קצת יותר חופשי, שאני יכולה בעצם להביא את עצמי לידי ביטוי, וככה בעצם כל הדבר הזה נולד. אני בן אדם מאוד אינטואיטיבי, תמיד הייתי, ובסיום אני מנצלת את האינטואיציה שלי בציור, מאמנת אותה, מה שנקרא, את השחרור ואת הזרימה ואת החוסר המחשבה ואת הפעולה המיידית. בעצם מה זה אינטואיציה? אינטואיציה היא להניח זרים אנשים ללא חשיבה עצמית. היא נוצרת במהירות, ואם על פי מסוגל שלא משהו חברה מהירה, אנחנו נוצרים אותה, אז חשוב לא לעצור. וכן זה להפעיל את ה... ולעבוד על דפים, על קאסים, על... אז זה בעצם האימון, וזה מה שאנחנו נעשה כרגע. תכף אנחנו נתחיל. אני שוב חוזרת, כדאי להביא דפים, צבעים, זה מתאים גם לילדים, אז להביא את הילדים, הם מאוד ייהנו מהתרגיל הזה, וגם ההורים, או המבוגרים בינינו. כן, רציתי לתת כמה, שתי אופציות, גם לאנשים שיותר עובדים עם הדמיון, וגם לאנשים שיותר עובדים עם המחשבה. אלה שעובדים עם הדמיון, אני אתן לכם כרגע איזשהו תרגיל, שכל פעם שאתם מרגישים שאתם נכנסים שוב לפלנינג, לתכנון, אז ככה זה יעזור לכם לחזור בחזרה ללא נודע, לחלל הזה החשוך שאנחנו מפחדים ממנו. שם מגיעים הרעיונות הכי טובים בחושך. אז אוקיי. קודם כל אני מציעה לשבת במקום נוח שאתם יכולים ללכלך. כמו שאמרתי, דפים וצבעים מומלץ, לא חובה, כל אחד עם מה שבא לו כדי להוציא את האינטואיציה החוצה, אין באמת גבולות. ולשחרר מחשבה ותכנון, זאת אומרת, כרגע כל מי שבעצם מצטרף, חשוב מאוד להיות במקום כזה לא מתוכנן, לא אני אצייר, אצייר שעה,
ללכת משם. במחשבה כמובן. אז התרגיל הוא כזה. בואו נעשה את זה ביחד. תצטרפו אליי. אני בעצם אנחה אתכם. תעצמו עיניים. אני מחכה. בואו נעצום עיניים. לא כולם חייבים, אבל מי שצריך. תחשבו על צבע. באופן, שוב, אינטואיטיבי, מהיר. הצבע הראשון שעלה. תזרימו את אותו צבע לאזור הקדמי של המוח. הפרפרונטלי, איפה שנמצאים הרגשות הגבוהים שלנו. כמו אהבה. תזרימו את הצבע הזה לאזור במשך 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, זה ממלא את הכל. 2, 1, תמלאו את כל האזור הזה בצבע. עכשיו תעצרו ותזרימו צבע או חדש או אותו צבע לבחירתכם, תרדו קומה ותזרימו אותו ללב. תדמיינו את הלב שלכם, נתמלא בצבע שבחרתם. שוב, אפשר לשנות צבע, אין כללים, אין חוקים. העבודה עם צבעים זה משהו נפלא, אחותי לימדה אותי את זה, איזבלה בן אהרון, ולי בתור אומנית זה ממש עוזר. מפתח מאוד הדמיון. עכשיו, מה שאתם יכולים לפתוח עיניים, כל פעם שאתם רואים את עצמכם הולכים למקום של תכנון, תעשו פשוט את אותו תרגיל, תעצרו רגע, תספרו עד 10, תזרימו לכם צבע, איזה צבע שעולה לכם באופן מיידי. שוב, אני מזכירה שזה מופיע, היא יוצרת מהירות פיציה והיא מופיעה בפתאומיות. עכשיו אני אתן לכם יותר משווה עוד שלוש שאלות שלקחתי מאתר שנקרא בית הספר הישראלי ל-NLP. תשאלו את עצמכם את השאלות תוך כדי שאתם ככה מנסים לא לתכנן. האם זה עולה באופן מיידי? זו השאלה הראשונה. השאלה השנייה, האם המחשבה מגיעה להסבר? ושאלה שלישית, האם היא מחוברת לרגשות אשם? זאת אומרת, האם משהו בבטן מפריע לי אם אני לא הולך עם מה שחשבתי? האם חשבתי על צבע אדום אבל היה בא לי לבן? ואז בעצם נוצר איזשהו התנגדות ואז נוצר רגשות אשם שלא הלכתי עם הדבר הראשון. אז לכל אלה שמשתמשים יותר במחשבה זה יכול להיות יותר אפקטיבי, ולאלה שמשתמשים יותר בדמיון וב... ראייה ויזואלית, התרגיל יעשה יותר טוב. אנחנו תכף נתחיל. כן, אני רוצה לסיים את הדברים, כי אני לא הולכת לדבר עכשיו הרבה זמן. אינטואיציה של האהוב שלי אלברט איינשטיין. אינטואיציה היא מתנה קדושה. וחשיבה רציונלית היא עבד נאמן. אנו יצרנו חברה שמוכירה כבוד למשרת וזונחת את המתנה. זה מדהים כמה זה עדיין רלוונטי והוא חי לפני הרבה זמן. אז יאללה נתחיל. קחו את הדפים, תתחילו, קחו לכם צבעים באופן אינטואיטיבי. אני אצייר במקביל אליכם. ותיהנו, הכי חשוב. סליחה, לא אמרתי, לכל מי שמשתמש בצבעי מים, צבעי גואש, צבעי אקריל, לא לשכוח כוס מים, מכחולים, כל מה שאתם צריכים, מגבת או מפית כדי לנגב את המכחול, זהו, ובוא נהנה.
מחשבה להפעיל את היד. מי שרוצה לשים לו מוזיקה, זה נפלא. אמרתי קודם, אם יש איזשהן שאלות, אתם יכולים לרשום בקומנטס, גם אני לא אענה לכם כרגע, אני אענה לכם בסוף. אם עולות לכם צורות, תעשו צורות. איזה צבעים שעולים לכם, תשתמשו בהם באותו רגע. המטרה שלא יצא משהו יפה, שיצא משהו אותנטי, אמיתי, אינטואיטיבי. אף אחד לא הולך להופיע עם בתערוכה. שחרור של זרימה פנימית.
ראיתם, לקחתי את האדום, ואז התחרטתי, כי הפעלתי מחשבה, ואז אמרתי לא. אני אקח את האדום, כי האדום זה היה מה שראיתי. אתה מבקר אותנו, המורה לא תגיד לנו שיצאנו מהקווים. אפרופו, זה מאוד בריא מבחינה שכלית לצאת מהקווים, זה מראה קצת על יצירתיות, קצת הרבה. אם הכל שימדו אותנו היה חוסר יצירתיות, לעשות דברים נכון, ולא לעשות אותם ממקום של תשוקה, אני מאוד אוהבת את זה, בגלל שאני לא שולטת בתנועות, כי אני לא שולטת בצורה שתצא, כי זה מאוד גס, הכלי הזה, מפסלת או איך שתקראו לזה, אפשר לרכוש את זה בחנויות יצירה. זה בדרך כלל יושב ליד המקחולים, וזה כזה כיף לא לשלוט על הציור.
גם גש גם אקריליק נשטף עם סבון ומים לכל מי שתהה, אז אם בא לכם לעוף על עצמכם תעופו. זה לא מעניין לינוי מה אני מציירת, זה מעניין אי אפשר לראות, אבל זה לא מעניין, כל אחד בשלו, תהי בציור של עצמך. זה בסדר לעשות עצירה.
עלה לי צבע תוך כדי שעשיתי את זה בראש, אז פשוט זרמתי איתו. זה בסדר להוציא פה את כל הקריזות שיש לכם על הבעל, על הילדים. אחלה דבר, באמת. זה לא פוגע באף אחד וזה אפילו יוצר משהו צימוני לבית, לכו תדעו מה יצא מזה. אפשר גם להכניס את עצמכם לרגיעה. אין חוקים. מה שבא לכם אינטואיטיבית באותו רגע. אין על נצצים. כל מי שמכיר אותי יודע שאני תמיד אומרת שכל דבר שמוסיפים לו נצצים הופך להיות באופן טבעי יותר יפה. מכירים אותו? אחלה. בכלל זה מקום להמצאות. רגע, לא צריך להביא לי אתכם. אתם חושבים על מרקם, עולה לכם איזשהו חפץ שבא לכם להשתמש בו, תשתמשו בו. אנחנו בעידן הצרכנות, כל דבר אפשר להחליף. בעלי עכשיו בטח אומר לעצמו על מה היא מדברת. מחליף. במה בא לי להשתמש? לא יודעת, אני יוצרת. עד שזה יקפוץ לי לראש. בלי מחשבה, אבל לשחרר את הראש. לעצום עיניים.
להכניס צבע. הצירות זה דבר חשוב גם בחיים. שחרור המחשבה. אם יש משהו שלקחתי מכל התואר שעשיתי, זה מאמר שקראנו על מדיטציה, ועל כמה היא טובה. מדיטציה יכולה לבוא לידי ביטוי בהרבה דברים, גם ציור מדיטציה, קריאה בתהילים זה מדיטציה, עצירה והתבוננות בטבע זה מדיטציה, כל דבר שבעצם לוקח אותנו הרחק מהמחשבות האובססיביות שלנו ביום יום. איינשטיין גם אמר משהו על זה, הוא אמר ששיגעון זה לעשות את אותו דבר שוב ושוב ולצפות לתוצאה שונה. אנחנו חיים ככה, זה מצחיק. כל יום נראה אותו דבר כמו היום השני. אין כבר מקום לאינטואיציה. ואינטואיציה זה החבר שלנו. נכון לולה? הם מבינים את זה הכי טוב, החיות. ממליצה להתבונן על חיות, זה דבר נפלא. הילדה שאני שומרת עליה, זה מה שהיא עושה. אנחנו יוצאות לחצר, היא מתבוננת על הנמלים, על הכבישים, על דבורים. אני מפחדת מדבורים, היא מתבוננת על דבורים. מכניסה בי המון יצירתיות. הילדה הזו. ממליצה להתבונן על הילדים שלכם. הם יכולים ללמד אותנו, לא ההפך. אני אוהבת שזה הגענו למצב שאני מנגבת את המגבת, לא היא אותי. זה מצב טוב. כל יורד במים חמים במקלחת, תזכרו. שליחת הודעות וואטסאפ באמצע השיעור, שתדעו. אוקיי, אנחנו ברגע נעצור, ואם יש לכם איזה שהם שאלות, אז זה הזמן לשאול. אם אתם רוצים גם אחרי זה לשאול, אני מדי פעם מסתכל ביומיים הקרובים בשידור, ואראה. תודה בינדר. וראה אם יש שאלות. כל מי שרוצה ומתעניין לגבי סדנאות של ציור אינטואיטיבי, זה יהיה בקבוצות קטנות של שלושה. ואפשר ליצור איתי קשר בפייסבוק, באינסטגרם, בטלפון, אני אצרף גם אותו. אינטואיציה זה דבר נפלא,
ואנחנו חייבים להשתמש ביותר. היא מופעלת כל אחד, כל בן אדם במקום אחר. אני יודעת להגיד אצל עצמי שהיא מופעלת אצלי באזור הבטן, אבל כל אחד עולה שאת חודם. אז להתחיל. תודה לכם שצפים, זה ממש רגש אותי. אני אוהבת אתכם, ואני מאחלת לכם נשימה ובועות אוויר. כמו שכמובן, אני הייתי פה בהדרכה, שמיים עם הגבול והזמן שלכם, אתם יכולים לרצות את הדברים. ביי חבר'ה, תודה לכולם, תודה תומר, תודה רפי, תודה בינדר, תודה לינוי, אבית, תודה לכולם, ביי.